דיברנו איתו, אני חושב באותו לילה או למחרת, אמרתי לו, נתי, תשמע, התחושות שלי לפעמים מטעות, לפעמים לא. בפעם הזאת אני חושב שזה לא. אני ויוני קסר לקחנו את הגיטרה, אמרתי לו, אני שם את זה על הפליי של האייפונים, למה היינו מסתובבים עם הטפים האלה בעייתיים. היום הקלטנו את זה ישר, פשוט ככה יצא הלחן. נתי לוי היקר חיבר את המילים ההמשכים של בעל נתניה, ואני רוצה להזמין לך את הגדול מכולם, נתי לוי, בבקשה. כבוד, איזה מפתיע. נתי לוי! תן לו בעיה קטנטנה במיקרופון אחד שנשרף, אבל זה טוב, שואלו במיקרופון. זה הגדול מכולם. כי תכלית בריאתה ובשביל להתגלות מלכותו יתברך של מלך בנועם. כי תכלית בריאתה ובשביל להתגלות מלכותו יתברך של מלך בנועם. זו מילה טובה, זו מילה של אחדות, שורשים ושנים, תכלית וערך. זה אני ואתה, זה דיבור חברים שהולכים יד ביד כל הדרך. ואפילו יצא הימים שלי והשמש שלטה בעיניי, ואפילו יפירתי מרחוק נושא הדרך. תמשיך להחזיק באמונתו, יתברך ויתחלל בשקר אותו, לא נשכח שאנחנו תמיד בנים של מלך. כי תכלית בריאת העולם התגלות מלכותו יתברך של מלך בנועם. כי תכלית בריאת העולם התגלות מלכותו יתברך של מלך בנועם. בוא נראה מי שיש איתה. זו מילת אהבה, זו מילה של אחדות, שורשים ושנים. זה אני ואתה, זה דיבור חברים שהולכים יד ביד כל הדרך. ואפילו קצת הימים שומעים והשמש ירדה בעיניים, ואפילו נראה עתיד לרחוק לא עמרת. תמשיך להחזיק באמונתו, יתברך ויתחלל שקר אותו, לא נשכח שאנחנו תמיד בנים של מלך. כי תכלית בריאת העולם התגלות מלכותו יתברך של מלך
אני מעריץ גדול מאוד שלך.